פגשת מישהי, נפגשתם. אמא שלך אומרת לך, אני רוצה לראות אותה. אתה הבן שלי? כן, אני הבן שלך. אני יכולה לראות את את המשודכת שלך, זאת שאתה נפגש איתה? כן, בטח, מה, אמא? קיצור, אמא שלא רואה אותה. היא לא תדרוך בבית שלי. אני לא אתן שהבן שלי יתחתן איתה. מה עכשיו עושים? מה עושים עכשיו? יש התחלה של היכרות, והאימא מתנגדת. האימא, האבא, מה עושים? מה השם שלך? איך? מה עושים בכזה מצב? ממשיכים על אפה ועל חמתה של אימא? בבקשה. אתה רואה שההורים שלך מתנגדים. זה סימן מלמעלה. זה סימן מלמעלה. אימא שלך לא רוצה את רעתך. זה אימא. היא רוצה את טובתך. אמרה לך לא, לא. מה אני אגיד לכם? לפעמים אנשים מתעקשים בכוח, בכוח. ולא מרוויחים מזה כלום. כלום.